עוד יום, עוד סרטון, עוד בית ספר. צריכים כבר להתרגל לשגרה שעומד להיות לנו בית ספר כל יום בשבוע. עכשיו שימו נעליים. הנה נעליים, אני הולכת להביא אותם לבית. הבאתי אותם, זה נעלי נייק. דקה. אותם ואחזור עליכם. אתם אותי? אני מאוד ותראו. זה נעליים של נייק אדום. עכשיו נסדר שיער דחוף. סרק. יש מאחוריכם מראה. זה יוצא לי. אני לא עובר אותה אפילו, ואל תקחי שאת חולה. קחי, תפתחי את הפה. תראו מראה שלי. טוב, אני אסתרק ואחזור לכם. תראו מראה שלי כאן. בואו נעשה קוקו. נעשה ואחזור לכם. זאת הייתה ממש קטנה, אז אני לוקחת את זאת. יש לי קרבולות ואני שונאת את זה. שנייה. את לא אוהבת אותו, אבל זה לבלוע אותו, לא לבלוע אותו. טוב, יאללה, תחצחי שאלה, תביא את המים. יאללה, לא עשית מערכת, לא אוכל בתי כלום. נשאר לבד, תראה, יש לך מפה אבל? תראה איזה יופי בסדר, התיק שלו מסודר יפה. הכל בתאים. כל הכבוד למשיר. אלוף, אתם משיש. לא קם בבוקר, הוא עשה נטילת ידיים עם אמא. עכשיו אני אצא עם הכלב שלי לעוף לבית ספר. עכשיו יצאתי מהבית. מלא. הוא שיצה קטנטן, הוא בן 7. למה יש פה תאורה כחולה במצלמה? ברגיל, אבל לבן פה רגיל. אימא'לה, למה זה תאורה כזאת כחולה? רוצה שזה מתאים לי לחולצות בשביל? עשיתי תמונות 3. אז תלמו אם באמצע הסרטון אני פתאום אעשה פוזות. פשוט כן, אני עושה תמונה. אז תתלמו בזה. אני נותנת הכל, אני לא בכתוב. אם נשארתם עד לכאן, שתדעו שאתם מושלמים. כי אני משעממת, ממש. אז אם נשארתם עד לכאן, תכתבו לי לב. בתגובות. שזה פה נראה לי. לא, כזה. בכלל, צאו מהמסך הגדול. תכתבו לי תגובה. לב, אם נשארתם עד לפה. וביי. כאילו, תכנסו שוב פעם למסך הגדול. תמשיכו לצפות. לא לצאת. אימא'לה, למה אני נראית סבתא פתאום? מה זה התאורות האלה? מותק, אני ביקשתי ממך לקנות. מה זה? וואי, אימא'לה, נשבעת לכם שזה לא אני עושה את זה. למה זה ככה? חכו שנייה. לא מבינה למה זה ככה. אימא'לה. הנה המצלמה שלי. אני אנקי אותה דקה. דחו. ניקיתי אותה והיא מבריקה, אבל לא מבינה למה זה ככה. טוב, משכנו. מה? אימא'לה. אימא'לה, איפה אני? מה זה? מה זה חברים? וואי,
טואני. לחצתי על המסך. אם לוחצים על המסך, זה עושה שמש מוגברת. תראו. זהו, שחררתי. יש בו חתולה. כך יפה. אני אתן את הכל בגדול. עכשיו בגינה, יש מאחורינו שמה, זה גינה עם נדנדה ומגלצ'ה פיצית. חשוב לציין את הפיצית, אז זה כאילו לילדים קטנים וזה. אני דומעת, לא יודעת למה. אני נראה לכם. טוב, בואו נספר לכם בינתיים סיפור יומי. רבתי חברה. תקשיבו למה, חייב היסטורי. תחשבו גם אחרי זה מה אתם חושבים על הסיפור. בנוסף ללב. תעשו עריכה. אז קיצר, תקשיבו. היא כאילו, היא רצתה כזה להיפגש עם חברה בקניון וזה. החברה הלכה שעה נסיעה עד הקניון, קניון שמה, קרוב לבית שלי שמה. קודם כל הם לא הזמינו אותי, שזה כבר לא טוב. סתם, שמה הקניון. אז כאילו, זה עזריאלי ראשונים למי שמכיר. קיצקוץ, היא כזה אמרה לבוי, היא הלכה עד הקניון, שעה נסיעה. הבסטי שלי הלכה עד הקניון שעה נסיעה. היא הזמינה אותי, פשוט אני לא אכלתי, לא רציתי לבוא. זה לא באמת שהם לא הזמינו אותי. נראה לכם שהבסטי שלו תזמין אותי. סתם, אז קיצץ, לא אכלתי. ואכלתי וכאילו, הם הלכו, היא נסעה שעה נסיעה עד הקניון, ומה הבסטי שלי כאילו, ופתאום מה החברה השנייה אומרת לה? לא, בסוף אני לא יכולה להיפגש. כאילו, היא מתקשרת אליי, אז מה כאילו, מה איפה את? קבענו לפני רבע שעה. אני, כאילו, כבר רבע שעה מחכה לך פה ברולדין. תבואי לפה. כאילו, איפה את בקניון או שאני אבוא אלייך? אז היא אמרה, לא, אני לא בקניון. בסוף אני לא יכולה להיפגש. אני רוצה להיות בבית טיפה. תשמעו את ההזיה. כאילו, אימא'לה. תשמעו את ההזיה הזאתי. זה הזיה. כאילו, what? What did they what? קיצר, יום אחרי, הבסטי שלי דיברה איתי, אם אני רוצה לבוא אליה. קודם כל, כמובן שאני ניצחתי, אני בסטי שלה, מן הסתם. אתמול באתי אליה, היה ממש כיף. גם אכלנו גלידה גולדה. סענו בגבעה. טוב, עשינו מלא דברים, זה יהיה בסרטון נפרד או משהו. אם תרצו, תכתבו לי. אז אחר כך, כאילו, וואי, הילדה הזאת, ידעה שאני באה אליה יום אחרי, זה כאילו היה, נגיד סתם דוגמה, אתמול היה הקניון, אז היום בערב קבעתי איתה, אז כאילו, כן. ואז הילדה הזאת פתאום התחילה כזה, לצאת עליי וזה. למה? מה מסתבר? הבסטי שלי, שאלתי אותה, תגידי, דיברת אולי עם, אני לא אגיד שמות, אני פשוט אגיד, בוא נקרא לה תפוח, שהיא קשה כמוהו, שונאת אותה. טוב, לא יפה, אני ילדה נורא עדינה, סתם, לא באמת. אם אתם תכירו אותי, אני משוגעת שהאחת. טוב, קיצר, בוא נעשה תמונה דקה. אני יודעת שזה הכי לא קשור עכשיו, אבל כן. טוב, אז קיצר, איך קוראים לזה? תפוח, פתאום אמרתי לה, כאילו, לבסטי שלי, תגידי, בסטי, את יודעת אולי, אם, כאילו, תפוח אמרה לך משהו, כי אני לא יודעת למה, היא פשוט יוצאת עליי. ואז בסטי שלי אמרה לי, כן, היא אמרה לי, אוריה, רוצה לי, אם עליה אמרתי את השם, לא נורא,
להצטלם וזה ייעלם. אז אמרתי, כאילו הבסטי שלי אמרה, שתפוח שאלה אותה, היי, הבסטי שלי, כאילו נגיד הבסטי שלי, למרות שהן לא בסטיות, כן? נגיד, נקרא לה בסטי שלי, בסטי שלי. אז כאילו אמרה לה, היי, ואת השם שלה, זה ככה, היא אמרה לה, היי, ואת השם שלה, תגידי, רוצה להיפגש מחר? ואז היא כתבה לה, אני מחר נפגשת עם ליאן. It's mine. אז אחרי זה היא אמרה לה, מה, אבל אנחנו לא נפגשנו בקניון בסוף, וקבענו לפעם אחרת, לא? אמרתי לך בטלפון, נקבע פעם הבאה. אז למה את לא שאלת אותי אם אני רוצה? ואז היא אמרה לה, לא, פשוט אני קבעתי עם ליאן לפני, זה לא נכון. קבענו כמה דקות לפני. למרות שכאילו פשוט, לא, פשוט הם לא באמת קבעו, הם כאילו אמרו, טוב, פעם הבאה ניפגש, כאילו, תפוח אמרה לבסטי שלי, טוב, פעם הבאה ניפגש אחרי הקניון, כאילו מתי שהיא דיברה איתה בקניון, ואז הבסטי שלי נשארה שם לבד בקניון, כן? בסוף קנתה שם, את רוצה שהיא תעשה, שעה נסיעה תבזבז את זה. כן, זה מה שהיה. אז כאילו היא תתחילה לצאת עליי וזה. סיפור ארוך. טוב, עכשיו חזרתי עם הכלב שלי. ברוך השם, אני חייבת לעוף לבית ספר. אז אני ארגן את התיק ואחזור לכם. את התיק. יש לי תיק. אני אשים גם ביד השנייה. את התמונות תתעלמו ממני. תבואו מזה. הבנתי למה זה ככה. מתי כשאני מרימה את זה למעלה, את הזה, חלקה למעלה זה מעלה. כי עושה יותר תאורה. אחותי פה. עכשיו הגענו למטה. מותר להראות אותך מוריאל? שלא בא לך. שלחתי לא רוצה שיראו אותה. טוב, אז קיצקוץ. מי שהראיתי לכם מקודם. אני אראה לכם עוד אח שלי. יש לי אח שהוא בכיתה A. אני בכיתה ו'. אז יש לי אח שהוא בכיתה A, הוא כבר הלך לבית ספר כי הוא מתחיל לפניי. הוא מתחיל ב8, אני מתחילה ב8:30. הנה הוא הלך. תקשיבי שהם לא יעשו סרטים וזה בא לך. רצה לקנות לאח שלי בננה ולהצמיד פרי, כי אני פשוט חייבת. כאילו אני רוצה פרי, אח שלי חייב לגן פרי, הוא חייב. אז אני קונה לו בננה כמו כל יום מתחילת השנה. זה הפרי האהוב עליו. טוב, אז אני לא אכפר לכם יותר מדי, ביי יוש. תראו לי אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה. עריכה ללב מה אתם חושבים עם הסיפור. חברתי, ביי יוש. שיקות, אוהבת.